תרגיל לשרירי רצפת אגן, משלב גם ישבן וגם ירכיים אחוריות, תרגיל שאתם כבר מכירים. שוב, שכיבה על הרצפה, עקבים על שיא הכדור, וזה חשוב, כאשר הדגש הוא שהברכיים והירך יהיו ב-90 מעלות, גם פה וגם פה, זה מאוד חשוב. אני שם את הרגליים, דורך ממש, נועץ את העקבים בתוך הכדור, ידיים תומכות ברצפה, ואני פשוט עולה עד אשר הגוף מתיישר. אוקיי? אחד, שתיים, בסדר? אם זה קשה מדי, אם זה לא קשה מדי, לא לגעת ברצפה בדרך חזרה. אם זה ממש קל, אפשר להוריד רגל אחת, לעלות רגל אחת, צלם רגע את בדיוק, דרגת קושי יותר גבוהה, זה בעצם שאני מנתק רגל אחת מהכדור, ואחת, שתיים, בסדר? זה אחלה, זה אחלה אחלה. דגש לגבי הכדור, בתור התחלה, אם המשטח שהוא כדור, הוא משטח לא יציב, שמישהו יחזיק את הכדור, או שהכדור יהיה צמוד לקיר, שזה יהיה הרבה יותר נוח, ואז בפעם הבאה, בפעמים אחרי זה, לעלות דרגת קושי. פה גם יש לנו עבודה מאוד חזקה על יציבה, יציבה של הגוף, יציבה וקואורדינציה, שני דברים מזה. אז זה תרגיל רצפת אגן, מאוד מאוד חשוב לעשות אותו, גם לגברים, גם לנשים, בסדר?